עכשיו במצב הלא הגיוני. את חושבת שזה הגיוני איך שאת חושבת על חיים, או הסתכלות שלך על חיים הגיונית? לא. זאת אומרת שכרגע את כבר לא הגיונית. אוקיי. עכשיו השאלה אם את מוכנה לעבוד מסודר, השאלה היא, אם הייתה שריפה בבית, אני אומר לך את זה בשבילך, אם הייתה שריפה בבית, האם, והיה מגרד לך עד, אם היית מגרדת איתה עד תוך כדי? מה את חושבת? נגיד שעכשיו הייתה שם שריפה, בא מולך אריה, אז את עושה ככה, מסתכלת על האריה, או שאת רצה, בורחת, לא היית שמה לב שמגרדת לך עד, נכון? נכון, כנראה. אני עכשיו דיברתי איתך, אבל גרדת את היד, נכון? זאת אומרת שזה... מעניין אותך לפתרון, אבל זה גם כן, כאילו, בסדר, אתה רגע, מגרדת לי על תוך כדי. מבינה את הכוונה? מה, שזה לא מספיק חשוב לי? זאת האמת. מוכנה להריב את עצמך? הרבת את עצמך פעם? לא מוכנה. פיתמת את עצמך פעם? פיתמת את עצמך? כן. שקלת פי חמש מהיום? לא, לא פי חמש. אז לא פיתמת את עצמך יותר מדי. פיתמתי, אבל לא... לא פי חמש, אבל. כל שכן שלא פי שש. אז את לא מוכנה לפתם את עצמך. השאלה אם זה מספיק חשוב לך שאת מוכנה להתמסר על זה. מה, להתאבד על זה? לא, להתאבד על זה. אמרתי לך, להתמסר לזה. כמה שעות ביום את מקדישה לשבת, לרשום מה אני רוצה, מה מציק לי, והאם אני חייבת לרדוף אחרי זה? כמה שעות ביום? אני לא מבינה את פשר הדבר הזה של לרשום. מה, לאן אני מורה להגיע מהדבר הזה? תקשיבי, במשך חמוד יש פעולות שאת עושה? כן. תשנה לפעמים? כן. אוכלת כל לפעמים? כל לילה. כן. בכל מקרה, את אומרת. כן. אוקיי? אוקיי, בסדר. ואת אוכלת לפעמים? כן. אוקיי. ואת יושבת עם עצמך לפעמים לחשוב, לנסות להבין את עצמך, כאילו שאת עושה רק את זה. יש לך מצב שאת יושבת עם עצמך, ומה שאת עושה בזמן הזה זה את חושבת, מה המטרה שלי בחיים, מה אני רוצה להשיג, למה, לאיפה אני רצה, לאיפה זה מוביל אותי. כשאני עושה את זה, אני לא עושה את זה מסודר, אני עושה את זה ככה בראש, ואני מגיעה... אתה יודע, אבל את עושה את זה תמיד תוך כדי משהו. נכון. אבל למה לא לשבת, לשבת? יש לך בבית חדרים? כן. אוקיי. לא, סתם. למה אני שואל על חדרים? למה אני שואל על חדרים? כי נגיד... יש אנשים שהם לוקחים חדר בבית, מרוקנים אותו מכל מה שיש, ועושים בו רק כיסא. אז הוא אומר, עכשיו משעה 5-6 אני נכנס ושב על הכיסא. זהו, מה אני עושה בחדר? בלי מחשב, בלי זה, בלי... אין כלום, רק אתה בכיסא. עכשיו שב תחשוב, שלא לך לסחות הדעת. מבינה, לכן שאלתי אם יש לך עוד חדרים, אתה יכול לעשות חדר, רק לכיסא. עכשיו, אם אין לך חדר לכיסא, הוא אומר לך את הכיסא, שם מול הקיר. עכשיו, את עושה את זה, או לדוגמה, את יכולה נגיד לשכב על המיטה ולעצום את העיניים, אבל כשאת לא עייפה. Okay. פשוט להקדיש את הזמן לחשיבה. לחשוב מה אני רוצה מעצמי, לאיפה אני מנסה להגיע, מה המטרה שלי. את עושה את זה? מדי יום? לא מדי יום, אני עושה את זה מבלי זומנים. מדי זומנים. חודש? כן. בימי כיפור כזה? כן, משהו כזה. אבל כשאני עושה את זה, אני לא מגיעה לי, קודם כל יש לי כל מיני מחשבות שצצות לי בראש ומפריעות לי, מסיפות לדעתי. אני לא מצליחה לשבור את המנגנון הזה של ההצקות. אוקיי, את יודעת מה יקרה אם את החליטי שכל יום את יושבת שעה עם עצמך לחשוב מה אני רוצה מעצמי? שעה זה המון זמן. זה קצת זמן. אבל נגיד שאת יושבת שעה, מה זה שעה? יש לך 24 שעות, את לא יכולה למצוא שעה. 24 שעות. זה שעה לשבת עם עצמי, זה לא דבר פשוט. שבת עם עצמי זה לא דבר. כולה שבי שעה, תחשבי, מה אני רוצה? שעה. מה אני רוצה? מה מלחיץ אותי? אם זה חייב מלחיץ אותי, תחשבי לשעה. אבל גם עכשיו שאתה שואל אותי, אני יכולה להגיד לך שאני לא יודעת בכלל מה אני רוצה. אז במה את לחוצה אם את לא יודעת מה את רוצה? לא יודעת, זה מה שיש לך. אבל זה לא נכון, את אל תבלפי אותי, כאילו, את יודעת. זה לא יבוא לך. כאילו, מה זה אני לחוצה ואני לא רוצה כלום? כאילו, אם את לא יודעת מה את רוצה, אז איך את יכולה להיות לחוצה בכלל? זה לא שאני לא רוצה כלום, זה כאילו, אין לי איזה מטרה אחת שאני הולכת לכיוון שלה. בסדר, יש לך אבל כמה מטרות. יש לי כל הזמן מטרות שמשתנות, כל הזמן רצונות שמשתנים. אוקיי, עכשיו תסבירי לי עוד פעם, מה את מרגישה, מה את חובה? אז את רוצה לתת דוגמה או לא רוצה לתת דוגמה? מה מלחיץ אותך בסוף?
מלחיץ אותי, למשל, ההתבגרות, ההזדקנות. זה מלחיץ אותי. זאת אומרת שגם הלחץ עולה עם הזמן. אוקיי. מה הפתרון? והמצב שלי מול נניח החברה או מול הנורמה של... מול החברה או מול מה שאת חובה ביחס למה שהחברה חובה ביחס אלייך? זה לא את מול החברה, זה את מול המחשבות שלך על מה שהחברה חושבת עלייך. נכון. את הבנת את זה? אז מה בעצם? העולם מראה לך שאת לא מושלמת. זה כבר מזמן. מה, את לא מקבלת את זה? אולי לא מקבלת את זה. באופן חלקי, יודעת. לפעמים כן, לפעמים לא. אז מה את לחוצה להבנתי? לא יודעת, זה נראה לי שאני מקבלת את זה, אבל אני לא, אבל עדיין הלחץ קיים, אז מסתבר שמשהו לא מתקבל שם. משהו לא עובד שם, נכון. אני לא יודעת. תקשיבי, קודם כל בואי נברר, אם את לא רוצה לך עכשיו, אבל בואי נברר קודם כל ממה נובע הלחץ, הרי יש סיבה. מה נובע הלחץ? אין דבר כזה לחץ בלי סיבה. יש סיבות ללחץ, יש שורשים, וצריך להיכנס לעומק שלהם ולפתור את הדברים האלה. חוץ מלהתלונן. אבל באמת אפשר לפתור? אני חושבת למשל שהבסיס של הדבר... אי אפשר לפתור. לא. אני חושב דרך אגב שאי אפשר לפתור, אבל אני חושב שאם תנסי ולא תצליחי, ותנסי עוד פעם ולא תצליחי, ותהי בטוחה שאי אפשר, אז לפחות תשלים עם זה. אתה באמת חושב שאי אפשר לפתור? כן. אבל אני חושב שבשביל שזה... ואני חושב שאם היית מבינה שאי אפשר לפתור, זה עוזר לך. אבל הבעיה היא שאת, בגלל שאת עוד לא ניסית לפתור, אז את חושבת שאפשר לפתור. שזה עושה את הפלוטר? בדיוק. אם היית מגלה, אם היית מקשיבה לי, היית מנסה לפתור עד הסוף, היית רואה שאי אפשר לפתור, ואז היית משחררת, אבל את פשוט לא ניסית, אז את חושבת שאפשר, אז את ממשיכה לרדוף. אז זה נראה לי שתמיד יהיה לי, כן. אז זה מרגיש שתמיד יהיה לי את ה... כאילו, את ההיפוך שלו, שתמיד מניע. כאילו, אני תמיד... אבל את לא מקשיבה למה שאמרתי. למה? אני אסביר לך שאם את יושבת עם עצמך, אומרת, אוקיי, מפריע לי X. אני עכשיו יושבת לברר את זה עד הסוף, זה חייב להפריע לי או לא חייב להפריע לי? מי החליט שהגעת לסוף? את. כשהייתי בטוחה שקיבלת את התשובה, או הבנתי שזה חייב להפריע לי, או הבנתי שזה לא חייב להפריע לי, זה אחת משתי התשובות. אבל איך יודעים ממה שמקבלים את התשובה? לפעמים מרגיש לי שקיבלתי את התשובה... ומה קיבלת את התשובה? אני אגיד לך איך יודעים, איך יודעים, איך יודעים. אני מרגישה את זה. איך יודעים שקיבלת את התשובה, אם אחר כך את לא שואלת את השאלה הזאת עוד פעם. זאת אומרת, אם חקרת רע, כן, זה אמור להפריע לי. אוקיי, אז זה מה יש, כאילו, בסדר, מפריע לך, מפריע לך, וזהו, תתקדמי קדימה, כאילו, זה מה יש. אני מבין שלא, זה לא אמור להפריע לי. מה זה מה יש? זה הדבר הזה, מה זה זה מה יש? אם את בטוחה שזה אמור, תקשיבי, את נגיד עכשיו הולכת, את הולכת, נוסעת, פתאום את רואה שער סגור. מה את עושה? ממשיכה הלאה. נכון? ואם זה ממש חשוב לך להיכנס, את בודקת, אולי זה פתוח. ואם את רואה שזה סגור, אם שותים, אם מכוונים לך אקדחים, ואת הולכת, זה מה יש, נכון? נכון. זאת אומרת, שהיא עוד בטוחה שאין פתרון, אז אין פתרון. את יש לך משהו שמציק לך, נכון? עכשיו, אם את תשאלי את עצמך, האם זה חייב להציק לי? אם התשובה תהיה, כן, זה חייב להציק לי. אם את בטוחה, אין, זה חייב להציק לי. אוקיי, אז גמרנו, אין, כאילו, אין מה לעשות עם זה, פשוט ככה זה וזהו. אבל אני לא רוצה לחשוב ככה. אני לא רוצה לחשוב שזה מציק לי. אתה אמרת שמשהו מציק לך? נכון. את חושבת שזה חייב להציק לך? את יכולה להגיד כן, לא ולא יודע. את חושבת שאפשר לפתור? את חושבת שזה יכול לא להציק לך? את יכולה להגיד כן, לא ולא יודעת. כן, אני חושבת שזה יכול לא להציק לך. אוקיי, איך זה יכול לא להציק לך? את יודעת איך? לא. אז את לא יודעת אם זה יכול להציק לך או לא. לא, אני... חושבת שאולי זה יכול לא להציק לך. בסדר, אבל עכשיו אני שואל אותך על ודאות. האם את חושבת שהמחשבה שמציקה לך, האם את חושבת שהיא חייבת להציק לך? תראי, את מציקה לך מחשבה שאומרת, אני לא מספיק טובה במשהו, נכון? האם את חושבת שהמחשבה הזאת, כשהיא מופיעה, היא חייבת להציק לך, או לא חייבת להציק לך? או שיכול להיות שיש אפשרות שהיא תופיע והיא לא תציק לך? או שיש אפשרות לגרום לה לא להופיע יותר? מה את חושבת? אני חושבת שהיא
אני חושבת על סמך הניסיון שיש לי, שהיא כל הזמן מופיעה. לא, סמך אכפת לי לסמך מה, תתנו בסוף תשובה. אני סתם יכולה לזרוק לך, כי אני יכולה... מה זה סתם? מה האמת? אני לא יודעת מה האמת. אז את לא בדקת, זאת אומרת. לא, לא יודעת. אז אני מסביר לך מה אני טוען. אני טוען שאם אני בטוחה שאין פתרון, אם אני אומרת ככה, אני לא יכולה, אני בטוחה שאני לא יכולה לשלוט אם המחשבה הזאת באה או לא, ואני בטוחה שאם היא באה, אני חייבת להרגיש רע. אם היא בטוחה שאת לא יכולה למנוע ממנה לבוא, והיא בטוחה שאם היא באה, את חייבת להרגיש רע, אז בעצם כל פעם שהייתה באה, כבר היא מקבלת את זה כמו שעורד עליך גשם, כי זה מה יש פשוט. איך עושים את זה? רגע, את הבנת מה אמרתי? איך עושים מה? את הבנת מה אמרתי? כן. מה אמרתי? שכשזה מגיע... שהמחשבה, יש לי אפשרות באמת או לקבל אותה או לא לקבל אותה. אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי את זה. אז מה אמרתי? משהו אחר. יש לך מחשבה שמציקה לך שאומרת לך, אני לא מספיק טובה ב-X. כן. יפה. עכשיו, השאלה היא כזאת. יש לך, האם את חושבת, אם היית חושבת, אם את היית חושבת שאת יכולה לשלוט עם המחשבה, אני אשאל אותך שאלה, האם את יכולה לשלוט עם המחשבה הזאת תבוא או לא? אתה יכול להגיד כן, אתה יכול להגיד לא ולא יודעת. הבטוחה שאת לא יכולה לשלוט בזה? אולי שאתה תלך לשלוט שהמחשבה הזאת לא תופעה יותר. יכול להיות, אבל לא מכירה אותה, אז נגיד שאני לא יודעת. אוקיי, אז בוא נניח שהיא הגיעה. את חושבת שהיא חייבת להפריע לך? אתה יכול להגיד כן, אתה יכול להגיד לא, אתה יכול להגיד לא יודעת. לא. היא לא חייבת להפריע לך? לא. את יודעת מה לעשות אם היא באה, איך לגרום לה לא להפריע לך? אז למה את אומרת? אז את לא יודעת. כי אני יודעת שלפעמים זה אפשרי. לפעמים היא לא מפריעה לי, בקום לחוזרת. לא, לפעמים מפריעה ולפעמים לא. השאלה אם יש לך דרך לשלוט בזה, האם אני יכולה לשלוט אם היא באה, ואם אני יכולה לשלוט אם היא מפריעה לי או לא. לפעמים כן ולפעמים לא. לפעמים אני שולטת, לפעמים אני לא. עכשיו באה המחשבה, את חושבת שאת יכולה להגיד ללכי ושתלך? את חושבת את זה בשלטתך? וזה קורה לפעמים. אז תגידי ללכי, אז מה הבעיה? מה זה לפעמים? אבל לפעמים היא לא הולכת, היא ימשלית. בלוטו אפשר לזכות לפעמים, אבל את יכולה להתלונן למה לא זכית בלוטו, כי זה הקראי. אבל לא, אני לא, אני רוצה... אני יודעת שאי אפשר... אני, לפי ה... ממצאים שלך. לפי איך שאני רואה את זה, אי אפשר לשלוט על זה, אפשר רק... אי אפשר לשלוט על איך היא מגיעה, והתוכן שלה, אני יכולה רק לקבל או לא לקבל את זה. זאת אומרת... אוקיי, אז ולפעמים זה עובד. אז תקבלי את זה. אז מה הבעיה? אבל זה לא עובד באופן מוחלט. לפעמים אני מקבל, לפעמים זה לא, אני לא מקבל. ואיפה שזה לא עובד. וכשאני לא מקבל, ואיפה שזה לא עובד, יפה. ואיפה שזה לא עובד לך, שאת לא מצליחה לקבל את המחשבה, את חושבת שיש לך דרך להתמודד עם זה? הייתי רוצה לחשוב שיש לי דרך. מה האמת? את חושבת שיש לך דרך או שאין לך דרך? לא, אני לא אכפת למה היית רוצה. מה האמת? תראה, כנראה שאני חושבת שיש לי, יש דרך אחרת, זה כל הקונפליקט, לא? לא. למה לא? את חושבת שאולי יש דרך, את חושבת שאולי יש מוצא. נכון. אם היית חושבת שיש מוצא, היית הולכת במוצא הזה. נכון. אם היית חושבת שאין מוצא, לא היית מחפשת את המוצא. אבל את חושבת שאולי יש מוצא. זאת הבעיה שלך. אם את בכלא, ואת אומרת, אם אני רוצה לצאת, הנה הדלת, אני יכולה לצאת, אז את לא תתלונן שאת בכלא. אם את בכלא, ואת אומרת, לא משנה מה יקרה, אני פה עד המוות, אז את גם תקבלי את זה, וזהו. איפה מתחיל הבעיה? מתי את מרגישה רע בכלא? כשאת חושבת שיש אפשרות לצאת ואת לא יודעת איך. את הבנת הכוונה? בכלא יש שני מצבים שלא רע לך. או שאת יודעת שאת יכולה לעזוב מתי שאת רוצה, או שאת יודעת שאת לעולם לא תעזבי, ואז את לא מנסה לעזוב. אז מה, שזה מוחלט לכאן ולכאן? אז איפה אפשרי פה? אז זה אפשרי פה תוקע אותי. נכון, יפה, יפה. הספק שלך, שאת אומרת, רגע, יש לי מחשבה, היא מציקה לי, אני יכולה להיפטר ממנה או לא? אני יכולה לקבל אותה או לא? הספק הוא משגע אותך, הספק. אבל אפשר להיות בלי ספק? יש כזה דבר? כן, כן, כן. איך? קודם כל אני מסביר לך, שאם לא תיפטרי מהספק, יהיה לך רע. אם תהיה בטוחה שיש פתרון, את תיישמי אותו, אבל אם תהיה בטוחה שאין פתרון, את לא תחפשי אותו. והבעיה היא, כאילו אומרים לך, בסוף מתים, אוקיי, זה מה יש, אוקיי, נגיד. אבל אם את לא יודעת, אז יש לך בעיה. עכשיו, מה הדרך שלך להגיע למצב של חוסר ספק? על ידי שאת יושבת עם עצמך כל יום שעה ביום, ודרך אגב, אם זה לא יעבוד לך, אם תשבי שעה ביום וזה לא יעבוד לך, מה שאת צריכה לעשות זה לשבת שעתיים ביום, אוקיי? אם זה לא יעבוד לך, שלוש שעות ביום. זה מה יש בקיצור, ולשבת לשאול את עצמך, האם
אני יכולה למצוא דרך לקבל את המחשבה הזאת, שאומרת לי שאני לא מספיק טובה במשהו, בדבר שמפריע לך. אבל מרגישה שאני שפיטה על הספק. אני אבל הסברתי לך מה לעשות. אבל בסדר, אבל עדיין הספק שם משגע. כרגע אותך עדיין, אבל אני מסביר לך, שאם את תשבי עם עצמך, את צריכה, יש לך, תקשיבי, או שתסבלי עם המחשבה הזאת, או שתסבלי עם לנסות להיפטר ממנה. אני מסביר לך מה לעשות בפועל. אבל בפועל, אם אני עושה את זה, אני יכולה להגיד לך שכבר ניסיתי כמה פעמים לעשות את זה, ומה יוצא לי? כן ולא, וכן ולא, אין כן ולא, אין כן ולא, לא, אין יותר כן ולא. את יושבת עם עצמך, אומרת, אני רוצה להגיע לתשובה חד משמעית, יש פתרון או אין פתרון? זהו. את מנסה להגיע לתשובה חד משמעית, אם יש או אין פתרון. את צריכה לשאול את עצמך, אני חייבת לדעת את האמת. כשהמחשבה הזאת מופיעה לי, היא חייבת להציק לי או לא? אם התשובה היא כן, אז זהו, די. לא, כאילו, היא מופיעה, היא מציקה לך, את שותקת, נותנת לזה לעבור, ממשיכה הלאה. אם את אומרת כן, גיליתי שיש פתרון, אז יאללה, יש פתרון. תפתרי את זה וזהו. אבל תגיעי לאיזו החלטה. אבל אם את מתעייפת ואת מתעצלת, את אומרת, לא, אין לי כוח, אין לי כוח לשבת לבדוק. אז את בספק. כן, זה הכי קרוב לאמת, שאני מתעצלת. אמת, עזוב, אין לי כוח עכשיו לבדוק. אז אוקיי, תודעת. כמו בן אדם שאין לו כוח לעבוד, אז הוא אחר כך סובל מבעיות אחרות. לא, מה, עכשיו אני אלך לעבוד וזה וזה וזה. אוקיי, תשאר בבית, ואז תתלונן על דברים אחרים. אבל למה אולי זה לא עובד? למה אולי את לא מצליחה לשבת בבית ולהגיע להכרעה? כי אולי את לא חושבת מסודר. אולי את חושבת עקום. כאילו, מבולבל כזה. מה שאת יושבת עם עצמך ואת שואלת עצמך, אוקיי, מה המחשבה שמפריע לי? האם היא חייבת להפריע לי? את עושה את זה מתודולוגית, שיטתית, לפי נועה, לפי משהו? לא. או סתם את מתחרבשת עם המחשבות שלך? מתחרבשת. אין לי איזה משהו שמחבן אותי. בדרך כלל זה קצת... אקראי כזה. כן. אוקיי, אז זה אקראי, זה גם נראה ככה. אני יכולה, לא, אני יכולה שזה לא יהיה, זה לא אקראי בהתחלה. אני שואלת, הולכת לפי איזה משהו, לאיזה כיוון מסוים. אבל מה את עושה כשאת מגיעה למבוי סתום? עושה פרסה וחוזרת. כן. למה פרסה? תיכנסי עם ראש בקיר, ואז או שהראש יישבר, או שהקיר יישבר. אני לא יודעת מה זה אומר בפועל. אני אסביר לך, פרקטית. את שואלת את עצמך, אוקיי, מה מציק לי? מציק לי שאני חושבת שאני ככה וככה, נכון? עכשיו, האם את שואלת את עצמך את השאלה הבאה, עד כאן הבנו? כן. שואלת את השאלה הבאה, האם אני חושבת שזה חייב להציק לי? עכשיו, ואז את מקבלת תשובה של, אוקיי, זה לא אמור להציק לי וכן אמור להציק לי, ואני לא יודעת אם זה אמור להציק לי או לא, וסיבוך כזה. ופה את בדרך כלל ממשיכה כמה ועושה את המשך היום. נכון. ובדיוק, זה לא טוב, כי לא הגענו לתשובה. מה התשובה בסוף? צריך בסוף להחליט, אם נוסעים ימינה או שמאלה. זה כמו שעכשיו את באמצע הכביש, תחשבי שאת עכשיו באמצע הכביש סוען. ויש עכשיו, ואת עוצרת באי תנועה נגיד, ואת יודעת שתכף מישהו ייכנס בך. עכשיו את צריכה להחליט אם את עושה את ימינה או שמאלה. ואת שואלת את הבן אדם, תגיד לי לפנות ימינה או שמאלה. אז הוא אומר לך, תקשיבי, אתה יכולה לפנות ימינה, אתה יכולה לפנות שמאלה, ובעצם אני לא יודע. כאילו, איך זה פתר? כאילו, אין דבר כזה, אני חייבת להגיע לך ימינה או שמאלה. את הבנת? כן. מזום הפרקטית, זה אומר, שיש לך מחשבה אחת שאומרת לך, תקשיבי, זה לא אמור להטריד אותך. יש לך מחשבה אחרת שאומרת לך, תקשיבי, זה חייב להטריד אותך, אין לזה פתרון. ומה שאת עושה כשאת מגיעה לקונפליקט הזה, מה שעשית עד היום, זה להגיד, טוב, אני לא יודעת, אני לא יודעת מה האמת, יאללה, בואו נתקדם. יש לי סידורים לעשות, לשחק קנדי קראש, נכון? יפה. את אומרת, אין יותר כזה, אני עכשיו רוצה לדעת את התשובה. יכול להיות שיקח לך למצוא את התשובה הזאת 3 חודשים, אבל אולי תמצאי אותה. או שבסוף אולי תגיעי למסקנה, אין תשובה, אני לא בודקת את זה יותר. אבל זהו. מסיימת עם זה, אבל לא בודקת את זה, אתה לא אכפת לי מכלום. אבל יכול, ואם אני מגיעה למצב שיש לי גם כן, גם לא, ויש לי בלגן אחד... השאלה אם היא בטוחה שזאת האמת, השאלה אם היא בטוחה שאת אומרת לעצמך, אני אהיה הכי כנה עם עצמי, ואז אני אשאל את השאלה הזאת ואני אראה איזה תשובה אני אקבל. ואם זאת התשובה שאני אתקבל, אז זאת התשובה. אבל אני יכולה להיות כנה עם עצמי, כן, אבל אני יכולה להיות כנה עם עצמי מבחינה לוגית, לדעת ככה וככה, מבחינה רגשית, זה לא עובד, זה כאילו אין סימביוזה בין שני הדברים. אין כאילו, אין...
יכול להיות, כאילו, יכול להיות מבחינת הגיונית, שאני יודעת שככה, שזה כן מוחלט. אם היית באה עם לב נקי ושואלת את עצמך שאלה, מה התשובה שהייתה מתקבלת, היית אומרת, זאת האמת וזהו. אני אשאל אותך שאלה, את שואלת את עצמך שאלה, האם המחשבה הזאת אמורה להפריע לי או לא, נכון? כמו שאת שואלת את עצמך. עכשיו, ואיזה תשובה מתקבלת לך? גם כן וגם לא, וגם לא הודעת, נכון? אז הרבה פעמים יצא לי, הרבה פעמים התשובה שיצאת לי זה לא, וזה מפריע לי. לא. את אומרת את התשובה אומרת לך לא, זה לא אמור להפריע לך, וזה מפריע לך? וזה מפריע לי. אז את מבלפת את עצמך במשהו. או שאת מטומטמת כשאת אומרת זה לא אמור להפריע לי, או שאת מטומטמת כשאת אומרת זה מפריע לי. כאילו, אתה יודע, באחד ממה את משקרת. כאילו, או שאת לא מאמינה, או שאת לא מאמינה לעצמך כשאת אומרת זה מפריע לי, או שאת לא מאמינה לעצמך כשאת אומרת זה לא אמור להפריע לי, כאילו. אז יש שם משהו שלא... זאת אומרת שאת משקרת עצמך, תראה, את בטוח משקרת עצמך באחד משניהם. כשאת אומרת, זה לא אמור להפריע לי בכלל, אז למה זה מפריע לי? ואם זה מפריע לי, אז למה אני אומרת, זה לא אמור להפריע לי? כאילו, משהו פה את משקרת. את לא אומרת לעצמך את כל האמת. או שאולי את רוצה לחשוב שזה לא אמור להפריע לך, אבל בלב שלך את מבינה שאין מה לעשות, זה מפריע לי. אולי את מפחדת להסתכל לאמת בעיניים. אולי קצת שואלת את עצמך, האם זה אמור להפריע לי? אז את ישר אומרת, לא, לא, זה לא אמור להפריע לי, אבל זה... אבל זה... אז זה מה שקורה הרבה פעמים, שבלב זה מפריע לי. אז תלכי אחרי הלב שלך, אז תלכי אחרי הלב שלך. אם זה מפריע לך... אבל מה עשיתי בזה? מה זאת אומרת תלכי אחרי הלב שלך? לא, מה זאת אומרת תלכי אחרי הלב? זאת אומרת שאם זה מפריע לך, את חייבת להבין למה זה מפריע לך. אין דבר כזה, זה לא אמור להפריע לי. את חייבת להבין למה זה מפריע. מבינה את הכוונה? כן. מה את מבינה? שאני צריכה להיכנס עמוק יותר, לחפש את התשובה בפנים. זאת אומרת, לא לנסות לבלף את עצמי. למה את חושבת שזה לא אמור להפריע לך? כי זה במילא, כי למשל אם יש משהו שמפריע לי, זה דבר במילא בלתי נמנע. אז מה יש להתעסק עם זה יותר מדי? אבל למה את חושבת שזה לא אמור להפריע לך? לא, רגע, אבל הנה רואים שאת לא בטוחה בעצמך. ומה רואים שאת לא בטוחה בעצמך שאמרת? מה יש להתעסק עם זה יותר מדי? היית צריכה להגיד מה יש להתעסק עם זה בכלל. בכלל. למה עוד יותר מדי? אני אומר לך את האמת, את אמרת מה יש... כאילו, את לא סגורה על עצמך. אם זה דבר שהוא בלתי נמנע, מה יש להתעסק עם זה בכלל? זה דבר ראשון. דבר שני, את אמרת... את אמרת, מאחר שזה דבר בלתי נמנע, מה יש להתעסק עם זה? אבל זה עדיין לא קשור לי אם זה אמור להפריע לך או לא. כן, זה מפריע, אובייסטי שזה מפריע לי. יש דברים שמפריעים לי, אבל אני הייתי רוצה... אני שואל שאלה, האם זה אמור להפריע לך? האם זה אמור להפריע לך? כן או לא? לא אמור. למה שזה לא יפריע לך? כי זה בלתי נמנע. כן? אם מרביצים לך וזה בלתי נמנע, זה לא אמור להפריע לך? כי זה בלתי נמנע. אז מה? אז אם מרביצים לי ואני יודעת שאין לי מה לעשות, עדיף לא לקבל את זה ככה, לא? מה זה עדיף? יש אפשרות לא לקבל את זה. מה זה העדיף הזה? יש אפשרות לא לקבל את זה? שזה לא אותו דבר, כי תמיד יש אפשרות. תמיד יש את האפשרות ההפוכה. תמיד יש את האפשרות ההפוכה. אני שואל אותך, בלב שלך זה מפריע לך? בתכלס, כן, מפריע לי, כן. למה? אבל אין מה לעשות עם זה. אבל אני חושבת ש... אולי כן, אולי כן יש משהו לעשות. אבל אמרת שאין מה לעשות. לא הבנתי אותך, יש מה לעשות על זה או אין מה לעשות על זה? הייתי רוצה לחשוב שיש מה לעשות. מה זה הייתי רוצה לחשוב? מה האמת? האמת היא שאין מה לעשות. לגבי דברים מסוימים. אוקיי, וזה מפריע לך הדברים האלה? כן. למה זה מפריע לך? אבל אין מה לעשות עם זה. אז מפריע לי, כי לא מקובל עליי. מה לא מקובל עלייך? דברים מסוימים. לא, אני יודע מה הדברים, אבל למה זה לא מקובל עלייך? אבל אין מה לעשות עם זה. אני יודעת שאין מה לעשות עם זה, זה עדיין מקובל עליי. אבל למה זה מפריע לך? הרי אין מה לעשות עם זה. את בטוחה שאין מה לעשות עם זה? כנראה שלא ממש בטוחה. מה האמת? אין מבולבלת. מה האמת? האמת היא שזה לוק מטומטם, ולא יודעת איך לצאת ממנו. זה לוק מטומטם, ולא יודעת איך לצאת ממנו. אז תתחיל להתרכז, אוקיי? קודם כל... סתם רוצה להגיד משהו, נדלג, נעבור לדבר הבא. תקשיבי. את מחפשת את האמת, אוקיי? אין יותר כנראה, אני לא בטוחה, אני לא יודעת. אין את הדברים האלה, המילים האלה תוציאים על לקסיקון. יש מה לעשות עם זה? יש לך איזו בעיה מסוימת? יש מה לעשות עם זה או אין מה לעשות עם זה? כן או לא?
יש כן, יש לא, ויש לא יודעת. אם כן, אז כן תעשי, אם לא, אז תשחררי, ואם לא יודעת, אז תגיעי להחלטה של כן או לא. אבל אל תישארי בספק, הספק הורג אותך. יש מה לעשות, אם כן, אז תעשי. אבל אני לא יודעת. עכשיו תגידי, אבל אין לי כוח לעשות את זה, נכון? לא, אני לא יודעת אם זה, אם כדאי. אני לא יודעת אם כדאי. ואם תעשי את זה, זה לא יפתור, אז יפתור לך את הבעיה לתמיתות גם. לא, אז תבוא לי בעיה אחרת. לא, גם הבעיה הזאת תבוא לך עוד מעט, עוד פעם, נכון? נכון. אז מה עשינו פה? לא עשיתי כלום. נו, אז יש לזה פתרון או אין לזה פתרון? אם אני אגיד לך שאין פתרון, אני לא במילים. אבל לי, את צריכה להגיד לעצמך. אבל אני לא אומרת האמת, למי את לא אומרת האמת? לי. אז תגידי לעצמך את האמת, לא מגיעה שתגידי לעצמך את האמת. כי יש פתרון יחסי. את מסתירה מעצמך מידע? יש פתרון ואין פתרון. אז תיישמי אותו. אז מה שאת יכולה לעשות תעשי, ומה שלא, תקבלי. אני לא מבינה את המערכת הזאת. ששש, מה המערכת הזאת? מערכת מאוד פשוטה, אני אומר לך דבר אחד, אם לא תשקרי, תצאי מהלופ. יש דבר אחד, אם לא תשקרי, באותו רגע שתגידי את כל האמת, לא יהיה לך רע. כל, אבל אם את טיפה תשקרי, טיפה תקמבני, תגידי, אני חושבת שאי אפשר, אבל נגיד שאפשר, או אי אפשר ונגיד שאי אפשר, אם את שקרי טיפה, המוח שלך התחיל לשגע אותך. אז מה, את יושבת עם עצמי את השעה ביום, אז מה, לא... הדרך אגב זה גם מספיק 5 דקות, רק תגידי את האמת פעם אחת, לעצמך. פעם אחת, מה האמת? מה האמת? פעם אחת. האמת היא שיש דברים שאי אפשר לשנות אותם. יפה, ומה שמציק לך זה אחד מהדברים האלה? כן. אוקיי, זה עדיין מציק לך? כן, זה מציק. למה? אבל אי אפשר לשנות אותם. כן, ועדיין יש לי משהו ש... אבל למה זה מציק לך? אבל אי אפשר לשנות את זה. טוב, אני אעשה לך פה טובה. מה זה אומר? זה אומר שאני לא אומר את האמת? כן. כאילו, אם זה ממשיך להציק לי? כן, כן, תראי, אם משהו, אי אפשר לשנות אותו. רגע, אני אגיד לך שאני מפחדת מהמוות, אני באמת יכולה להשלים עם זה? יש מישהו שיכול באמת להגיד, לא מפחד מהמוות יותר. כן, אלה שמתאבדים, אדומה. כן, אבל רוב האנשים, כאילו, גם שהם מפחדים מהמוות, הם ממשיכים כאילו עד הסוף. מה אכפת לי מאחרים? בואי נדבר עלייך, מה אכפת לי מאחרים? טוב, את רוצה שנגיד לך תהיה כמו אחרים? כאילו, מה אחרי, מה עכשיו הרבבת לי אחרים? עד פה אני אשאל אותך שאלה, אם משהו אי אפשר לשנות אותו, האם זה הגיוני שהוא יציק לך? האם יכול להיות שמשהו שאי אפשר לשנות אותו יציק לך? כן. יפה, אוקיי. עכשיו אני אשאל אותך, הבעיה שיש לך, את חושבת שאפשר לפתור אותה? לא. האם היא עדיין מציקה לך? כן. האם את חושבת שזה חייב להציק לך או לא? למה זה מציק לך בסופו של דבר? כי מציק לך הקטע של הדימוי, נכון? מה זאת אומרת, הקטע של הדימוי? למה זה מציק לך? את לא יכולה לשנות את זה, אז למה זה מציק לך? את מבינה שאין לזה פתרון טכני, כי זה את מול המציאות והתנצח אותך, אבל מצד שני, כאילו, ולא משנה מה תעשי, התנצח אותך, אוקיי? אני לא באמת מאמינה לזה. את מתכוונת להגיד שאת לא רוצה להאמין לזה. אני לא רוצה, כן, אבל אני מרגישה שאני... אבל זאת האמת, נו, מה נסגר איתך? אני לא הייתה מסגר איתי, זה מה שתוקע אותי אבל, כי כאילו אני מבינה מה אתה אומר. את כאילו לא רוצה לראות את האמת בעיניים? כנראה, עליו, אני כל כך... רגע, עוד פעם. את יש לך בעיה של מה שהזכרת קודם, נכון? יפה. עכשיו אני אשאל שאלה, את חושבת שזה פתרון או לא? נראה לי כולם יש להם בעיה, מגיל מסוים את הבעיה הזאת, אוקיי, כן. נכון. מהרגע שאתה מתקרב לסוף, שאתה מתחיל לספור את הצעדים לסוף. אוקיי, את רוצה... אוקיי, הוא כבר אחרי הסוף. הוא שימור, הוא כאילו, לקחו אותו כשימור, פרויקט שימור. השאלה היא כזאת, הרגע שאתה מתחילה לראות את הסוף, ומציק לך שאת מתקרבת לסוף במובנים כאלה ואחרים. את חושבת שזה פתרון? יש כן ויש לא. תגידי את האמת, כן או לא, או לא יודעת. אני רוצה להגיד לך מה בפנים? ברור. רגע, עד עכשיו שיק... מה נאבדתי? מה נאבדת עכשיו? לא הבנת אותך. בפנים? בחוץ, בחוץ. יש תחושה שאני יכולה לנצח את המציאות, עד כמה שזה נשמע דבילי. את חושבת שאת יכולה להיות אלוהים? לא.
יש לי מין תחושה מגלומנית כזאת, שאני כאילו אנצח. אוקיי, עכשיו השאלה אם זה אמת או לא. כאילו את אומרת שבתוך בית כלא, את כאילו בתוך בית כלא, ואת אומרת, אני חושבת שאני יכולה להיות סופרמן. נו, זה לא דבילי. אני חושב שזה בגלל שקראת את הספר להיות אלוהים. שמה? אני חושב שזה בגלל שקראת את הספר להיות אלוהים. אבל זה בגלל שקראת רק את הקריחה, כי מי קוראת באמצע מה כתוב, היית גם רואה איך ליישם את זה. עכשיו אני שואל אותך עוד פעם. אני יודעת כמה זה גם, זה גם נשמע דבילי הדבר הזה. לא אכפת לי מה זה נשמע, שאלה מה האמת, שאלה אם זה האמת. את חושבת שאת יכולה לדפוק את המערכת, נכון? להגיד לו, אני אנצח את המערכת. אני תמיד, אני אשאר צעירה ויפה לנצח, נכון? שאלה אם זאת האמת. לא. הבטוחה שלא? לא. תחליטי תשובה. לא. אה? לא. אז מה האמת? האמת היא שאני לא יודעת, לא סגורה על עצמי. אז אולי הגיע הזמן שתהיה סגורה על עצמך, יש לך עוד כמה שנים ללכות, תמציא את התשובה, כי אם לא, את פשוט תמשיכי את זה עד המוות. זה מה שאני עושה, אני מושבת כזה שנים. אז השאלה אם את רוצה להיפטר מזה. רוצה. אז איך מבררים מה האמת? שואלים מה האמת? למה? שואלים מה האמת, כן. וכל פעם שאת באה לך איזה דעה, את אומרת, מי אמר שזאת האמת? אולי לא. ולמה אני חושבת ככה? עד שבסוף תהיה תשובה חד משמעית, יש פתרון או אין פתרון. זהו. למזלך טוב, לא משנה איזה תשובה תביא, אם תהיה בטוחה בה, פתרת בעיה. למזלך רע, לא משנה מה תעשי, אם לא תביא תשובה מוחלטת, את בבעיה. אם את חושבת שאין פתרון ואת לא בטוחה, את בבעיה כי את מחפשת. אם את חושבת שיש פתרון ואת לא בטוחה, את גם בבעיה כי את לא יודעת מה הפתרון. את כאילו, את לא נכנעת, ולא מנצחת את הקרב. אני אשארת באמצע. את עכשיו בקרב, ואת לא, יש לך אפשרות או להיכנע, או לנצח. ואת עוד לא החלטת אם את רוצה להיכנע, או ואת כאילו ממשיכת הקרב. בינתיים זה מכה בך, ואת אומרת, כן, אולי אני אנצח עוד סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב. רגע, אז אם אני אשאל מספיק פעמים, כן, כאילו, באמת, מה האמת, כן. לא? כאילו, זה באמת... כן. עכשיו בואי נניח שתשאלי מספיק פעמים מה האמת, ולא תדעי את התשובה. אז לפחות תהיה בטוחה, אין תשובה. אי אפשר לדעת את התשובה, וזהו. וזה מה יש. ואם אני לא יודעת את התשובה ואין תשובה, זה לא יטריד אותי? לא. אם תהיה בטוחה שאין תשובה, אז לא תחפשי יותר את התשובה. מה הסוג של תשובה? נכון, אני בטוחה שאין תשובה, וזהו. ואז כל פעם שהמוח שלך יגיד לך, יש פתרון או אין פתרון, תגיד, תקשיב, אני בטוחה שאין תשובה, אל תציק לי עכשיו. אם היית בטוחה שאין תשובה, נגיד, אין, את אומרת, אני בטוחה שאי אפשר לדעת, אז כל פעם שהמוח שלך היה מציג לך, תקשיבי, אולי תפתרי את הבעיה הזאת, היית אומר לה, תקשיב, אין איזה תשובה ברורה, אם יש פתרון או אין פתרון, אל תשגעי אותי, לא יודעת. זהו. וזהו, ממשיכה הלאה, כאילו, אבל את לא בטוחה גם שאין תשובה. אז כל פעם שהוא בא אלייך, את אומרת, רגע, יש תשובה או אין תשובה? יש תשובה או אין תשובה? אפשר לפתור או אי אפשר לפתור? אז את מסתבכת עם עצמך, ואז את גם רוצה לפתור את זה, ואת גם לא מצליחה, ואת גם נכנעת, ואת גם מנסה. מה הבנת? הבנתי שלכאן או לכאן, כאילו, זה... אני אמורה... לכאן או לשם, דרך אגב. כן, לכאן או סתם, לשם. סתם, לשם או לכאן, לא? לא משנה, אני צריכה לשבת עם עצמי ו... גם בעמידה זה בסדר. או לעמוד עם עצמי, או לשבת עם עצמי, או לשכב עם עצמי, או whatever עם עצמי. ו... ולשאול, למרות שזה נשמע לי מופרך, לא בסדר, נו. למה נשמע לך מופרך? מה מופרך? לא יודעת, לשאול מה האמת, מה האמת, אני יודעת מה האמת. את חושבת שאת יכולה לדעת מה האמת? אני חושבת שיש בי צד שמתנגד כל הזמן. כל הזמן מתנגד לקבל את הדברים כמו שהם. אני אמרתי לך לקבל את הדברים כמו שהם. סוג של, כן. מה? כן. לקבל את המציאות כמו שהיא, למשל, אם כמה... יש לנו תיעוד. אני פעם אחת אמרתי לך, תקבלי את הדברים כמו שהם. אמרתי לך, תבררי מה האמת. או שיש פתרון, מה הוא, או שאין פתרון, אין פתרון, או שאין תשובה ואין תשובה, וזהו. אני מתכוונת לקבל את הדברים כמו שהם, זה אם למשל אני יושבת ומסתכלת על דברים שמפריעים לי, באמת... אני אמרתי, אבל את לא יכולה, את יודעת למה את לא מצליחה לקבל את הדברים כפי שהם? למה את לעולם לא תצליחי לקבל את הדברים כפי שהם? לעולם? לעולם. אם תשארי איך שאת כרגע. למה לא אתה צריך לקבל את הדברים כפי שהם? למה אתה אפילו לא מצליחה לקבל את הדברים כפי שהם וזהו? כי את עוד לא יודעת מה הם, את עוד לא החלטת מה האמת. אם היית יודעת זאת האמת, אפשר לקבל אותה, אבל את עוד לא יודעת מה האמת. את, נגיד שאת אומרת לעצמך, אני רוצה לקבל את הדברים כפי שהם. אוקיי, אבל מה הם?
שיש תשובה או שאין תשובה, שיש פתרון או שאין פתרון, אני אקבל את זה, אבל את מה לקבל? אתם יודעת מה אמרתי עכשיו? כן. מה, הבנת אותי? שאני לא באמת יודעת התשובה. למה את לא מצליחה לקבל את הדברים כפי שהם? אני לא יודעת בכלל מה התשובה. כי את עוד לא יודעת מה הם. אם היית אומרת, זאת האמת, אוקיי, אז זה מה יש, אבל עוד לא החלטת מה התשובה. יש לך את התקווה שאת יכולה לנצח את המערכת, יש לך את המחשבה שאת לא יכולה לנצח את המערכת, ואת עוד לא יודעת, אוקיי, אז...